סדר יום, בוא נגיד ככה, הסדר יום שלנו היה כזה שקמנו דווקא בשעה נורמלית, בדרך כלל זה היה סביב 7 בבוקר להתעורר. נכון שהאופנועים כבר מנסרים במוח מ-4 בבוקר, 4:30 בבוקר, אבל כשעייפים ישנים ממש טוב, בדרך כלל זה לא הפריע. קמנו ב-7 והייתה לנו בדרך כלל 1.5 שעה עד לרגע שבו נכנסנו לרכב ונסענו. ב1.5 שעה הזו מה שהיינו עושים זה כמובן להתלבש, לארגן את האוהל חזרה לתוך הקופסה שלו, את השקי שינה, את כל הציוד האישי, לשים בתיקים ליד המשאית של הצוות ההולנדי שהיה הסיוע שלנו. וברגע שגמרנו עם זה, אז הלכנו לחדר אוכל, ארוחת בוקר, כשר, כן. אם אתה מביא מהבית את האוכל זה כשר. וזהו, אז זה פחות או יותר בממוצע יצא 8:30 להיכנס לרכב ולצאת לקטע קישור. כמעט תמיד בדקר זה מתחיל בקטע קישור על אספלט. אולי פעם אחת יצא לנו ממש לזנק ישר לספיישל מהביבואק עצמו. ואז קטע קישור אנחנו כמה שצריך, 400 קילומטר אז 5-6 שעות, 100 קילומטר שעתיים. הקטעי קישור בנויים ככה שאתם אמורים לנסוע בניחותא. הייתה תקנה עכשיו חדשה שלא הייתה אף פעם, שזה מהירות מקסימלית 110 בארגנטינה וצ'ילה ו100 בפרו, ולראשונה אוכפים את זה. יש לך GPS, שב-GPS יש זמזום ברגע שאתה עובר את ההתראה, כשאתה עובר את המהירות המותרת, זה בשבילך. עכשיו אם תחליט בכל זאת לעבור את המהירות המותרת, אז ה-GPS מדווח, מנשין עליך, ולמעשה בסוף יום כשאתה מגיע למחנה חזרה, אז המארגנים כבר יודעים טוב מאוד מי הצוותים שעברו על המהירות המותרת, בין אם זה בקטעי קישור, ובין אם זה בספיישלים, באזורים שעוברים ליד איזשהו כפר, ואסור לעבור נניח 30 קמ"ש או 50 קמ"ש או 90 קמ"ש. אז קיצור, קטעי קישור, היינו נוסעים עד לזינוק של הספיישל, משתחררים מכמה גרמים עודפים בערך רבע שעה לפני ההגעה לסוף הקישור, כדי שנוכל לזנק בניחותא, וזהו, ומתייצבים בספיישל לזינוק, עושים את הספיישל עצמו. בדרך כלל, באופן מפתיע, הספיישלים הם לא לקחו, אני לא חושב שעשינו אף פעם יותר מ6 שעות ספיישל שלם, כשזה הולך כמו שצריך, זה בקצב הנורמלי, ואז מגיעים לביבואק. בדרך כלל הספיישל מסתיים בביבואק, או שיש עוד איזשהו קישור קצר עד אליו. ואז בדרך כלל בסביבות 6 עד 8, לפעמים גם 10, 11 בימים הראשונים שהיו קטעי קישור ארוכים. אלה הזמנים שהיינו מגיעים למחנה. חשיכה היא בסביבות 8 בארגנטינה פרו, ארגנטינה צ'ילה, וב6 כבר בפרו, ואז מתחילים לעבוד על הרכב. מגיעים ב8, מטפלים ברכב, עכשיו בהתאם למה שצריך, לפעמים זה חצי שעה, ולפעמים זה כל הלילה. ארוחת ערב, הכנת הניווט, וחוזר חלילה. את הניווט מקבלים איך שנכנסים, גומרים את כל הסטייג' של היום, קישור כולל ספיישל, נכנסים לביבואק. בביבואק, שזה המחנה הלילי, בכניסה לוקחים ממכם את הדף החתמות של המרשלים, ובתמורה נותנים ספר דרך של מחר. קישור כולם עושים על זה. זה מאסט, אתה לא יכול להעלות את האופנוע על סיוע או משהו. מבחינתי הכי קשה הייתה השנה שלפני ההכנסה של הרכב לפארק פרמה. זה הדבר הכי מסריח, אבל הכי חרא שאפשר להתעסק איתו, כי זה קודם כל מאוד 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 ארוך ודורש כל כך הרבה דברים שהם מנהליים,
מנהלתיים, עם כל מיני ספקות וכל מיני בלטמים, והרגשתי בפירוש, כשהרכב נכנס לפארק פרמה ועבר את הבדיקות הטכניות, הרגשתי נגמר חלק ראשון, בניגוד לכל שאר, בניגוד לצבא זה מתחלק לשניים, זה עד שהרכב נכנס לפארק פרמה ומשם, ואחר כך זה כבר, אתה יודע, מפה והלאה מתחיל כביכול הכיף. זה לא כיף, כי זה קשה, אבל מתחיל, אתה יודע, הדבר שבשבילו באנו לשם. מה אתה אומר? אני אומר שזה כמו סקס, לגמור. זה הכי קשה? לא, אני אומר אני חושב שכל יום, לכל יום ולכל קטע מהיום, ודיברנו על זה תוך כדי נסיעה הרבה פעמים, כל קטע מחולק לקטעים, כל יום מחולק לקטעים, כל רגע מחולק לחלקים. בסופו של דבר, למעשה בכל סטייג' יש את הקשיים שלו, אם זה דיונות, אם זה אבנים, זה לא אבנים, זה ערים, זה סלעים, זה כל מיני כאלה, אם זה ערוצי נחל כמו שאנחנו מכירים בדרום, רק שזה לא נגמר אף פעם. כל הדברים האלה הם קשים כל יום מחדש, וכל קטע בכל יום מחדש. ובאמת החלוקה הזאת לאתגרים קטנים היא זאת שמאפשרת לעשות את הדבר הגדול הזה. ובאמת אתה שוכח מאותו קטע קשה, שזה אם ניקח עלייה שאתה מנסה פעם, פעמיים, שלוש, אתה ועוד הרבה אחרים, וזה לא הולך, ואתה מחליט להגף ולקחת איזשהו משהו על קיפקה שהיא כולה חול, רק המקום של הנושא הזה סלעים עם קוצים בגודל כזה שזה לא נורמלי לעבור את זה. אתה לא יודע אם יישאר לך צמיג אחד חי, ואם אתה נופל לצד אחד או לצד שני זה אותו דבר, בסך הכל גמרת את המרוץ. אז אני אומר שכל שלב כזה הוא מאוד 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 קשה, מאוד מאתגר, ואני חושב שעצם זה שאתה יכול להגיד עברתי את זה, אתה הולך להתמודד עם הקטע הקשה הבא, ויש פה עדים שאנחנו מגיעים למחנה ומספרים את הסיפורים, אבל למעשה כשאנחנו גומרים לספר את הסיפור הוא נשכח ויש לנו את האתגרים החדשים שאנחנו מחכים ליום הבא, ובתוך היום לקטעים הבאים. להשכלה כללית, למעשה אנחנו כאילו יודעים על מה אנחנו הולכים כל יום. זאת אומרת, יש לנו חוברת שאומרת שיש לנו ככה וככה קטעים של חול, בתוך החול יש לנו ככה קטעים של דיונות, יש לנו שטחים שהם קשים, שטחים שהם ציליים, אבנים כאלה או אחרות, אבל כשאנחנו נפגשים עם זה בפועל, מסתבר שזה ממש לא דומה למה שכתוב בספר, הרבה יותר חולות ממה שחשבנו, מדובר על שטחים שהם קלים למעבר כי הם שטחים קשים מבחינת הדרך, הם מלאי סלעים ואבנים, כל מיני דברים כאלה שהם ממש לא מדויקים ומאתגרים כל פעם מחדש, אם זה בבחירה של הצמיגים, אם זה בכמות הדלק שאנחנו לוקחים לעצמנו, כל דבר כזה הוא משתנה, ותוך כדי תנועה אנחנו לוקחים כל הזמן יותר ויותר ספרים בהחלטות שלנו על אם אנחנו מדברים על דלק, אז אנחנו כבר מתחילים לקחת יותר דלק. אם אנחנו מדברים על צמיגים, אז אנחנו לא מתפשרים על צמיגים שהם יהיו רק לחול, אני יודע, היינו עם NPR'ים ועם מישלינים, אז אנחנו מחליטים לקחת ספרים כאלה ולנסוע עם צמיגים לחול. כל הדברים האלה הם החלטות שמתקבלות כתוצאה מהימים הקודמים. וכל יום כזה הוא יום עם יותר חששות מהיום הקודם, ולפעמים יש איזה שהם שוויצים או יעירות כזאת כתוצאה מההצלחה של היום הקודם, וזה רע וזה לא טוב, ואנחנו יודעים שיום שהלך לנו מאוד טוב, אנחנו מפחדים מהיום של אחרים. הניווט הוא מאוד משמעותי, הוא מאוד לא קשה. אם אתה מסודר, ה-GPS הוא חכם, הוא נותן לך גם מד מרחק מאוד מדויק, כאשר המד מרחק מתעדכן בכל waypoint, זאת אומרת, אתה יכול לסמוך עליו ב-100%, הגעת ל-waypoint, אתה יכול את מכשירי המרחק שיש לך לעדכן לפי ה-GPS, הוא מדויק ברמה של מטרים, לא, הוא ממש ממש משהו שאתה יכול לסמוך עליו לגמרי. הוא נותן לך גם מרחק אל המטרה, כאילו ביורד וגם בעולה,
והוא נותן לך מהירויות והתראות, כמו שרז אמר קודם, גם במקומות שבהם אנחנו חייבים לנסוע לאט, גם בתוך המרוץ. אם אנחנו נכנסים לשמורה, כמו שיש בדרום אמריקה, או כל מיני שמורות מהעתיקות שבהם, אז אתה צריך לרדת במהירות 30 או 50, ואתה מקבל התראות לפני, אתה לא יכול לעבור את זה. אם אתה עובר את זה אתה נפסל, או שאתה מקבל קנס הרבה יותר מאשר מהמשטרה שלנו, וזה עובד נהדר לכל הכיוונים, גם לטובתנו וגם לרעתנו בקטע של ביקורת עלינו. כל wait point שאנחנו עוברים זה משחיר לנו את הנקודה. כמובן שהנקודה שאנחנו רואים בתור חץ אל המטרה היא נפתחת, תלוי בנקודה עצמה, אבל בין 600 ל-400. 800. מה, לפני המטרה? כן. לפני המטרה. קורה לפעמים שאנחנו מחפשים, עושים זיגזג לראות איפה היא, כי לא נפתח אותו. הניווט בתוך הדיונות הוא קשה, כי בסך הכל אתה לוקח איזושהי נקודת אזימות רחוקה, אתה נכנס, עושה סטיות כאלה או אחרות, מתקן, אתה יוצא, אתה לא רואה את הנקודה שאתה קבעת לעצמך, עושה תיקונים שלפעמים הם לוקחים אותך איזה קילומטר יותר מדי ואין סיכוי שתפגוש את ה-waypoint, וכזה מקרה היה לנו. כשהייתי בטוח ב-100% שאנחנו צריכים עוד כמה מאות מטרים שמאלה, ולמזלנו לא רק אנחנו טעינו, עמד שם הליקופטר ותיקן אותנו ואמר תקחו ימינה עוד קילומטר. עד היום היינו שם. לא היה קוליס של יודי לוי? זה בדיוק הבעיה, שהיו קוליסים של אופנוענים, כל המכונות נסעו גם הם, ונהיה, הנתיב הראשי היה במקום ללכת לשם, הלך לפה, והמסוק תיקן את כולם לשם, כי איפה שהוא עמד, אם הוא לא היה עומד, אז היו עוד כמה נופלים חוץ מה מרחק מעבר מהנקודה הזה, כמו אצלנו? 200, כן, בול. 200 מטר? כן, ב-200, אתה מגיע 200 מטר לפני, זה קופץ לנקודה הבאה. זה לא קופץ, זה מפסיק להכווין. צריך להבין רגע, בנושא של ה-GPS, זה לא כמו אצלנו, שהחץ והמרחק הם מנקודה לנקודה והם רציפים. פה החץ והנקודה הם רק כשאתה מגיע 800 מטר לפני הנקודה, ובין נקודה לנקודה יכולים להיות בלי שום בעיה 20 קילומטר, 50 קילומטר, או 2 קילומטר אם זה בתוך הדיונות וזה צפוף. אבל הם אומרים לך כמה יש. אתה יודע איפה הנקודות, כן. בספר דרך מופיעות הנקודות. עד שאתה לא 800 מטר לפני הנקודה, אין לך חץ לנקודה. ברגע שזה נפתח, אין לך שום בעיה. הבעיה היא אם אתה 801 ואתה טיפה הצידה לכאן או טיפה הצידה לשם, אתה לא יודע. זה בעיה. אני על עמד מרחק, אני רואה שאני קרוב מאוד, אבל זה לא מביא אותי לנקודה. עוד דבר לגבי הניווט, מבחינת הקושי, מי שמתכנן פה על רלים אחרים, תבינו שבדקר... ניווטת או נהגת? לא, אני צופה. בדקר יש 100, מתחילים לפחות 180, לא יודע כמה אופנועים וטרקטורונים, והם כבר עושים כזה נתיב, שגם פטר אנסל כשהוא מזנק חצי שעה אחרי אחרון הטרקטורונים, אז הוא נוסע, ההתלבטויות שלו הן קטנות. חייבים לנווט כמובן, כן? אתה לא יכול לנסוע, אתה לא יכול להיות נווט קוליסים, אבל ההתלבטויות הן במקומות מאוד מאוד מסוימים. הרבה אופנועים הוא אמר הקריין. להבדיל מהסילקווי למשל, שם נניח אין אופנועים, והרכבים הם בכמות יותר קטנה, ושם הניווט בפירוש היה מדרגה יותר קשה מכל מה שהכרנו עד היום. מבחינת הגובה זה שאלה קלה, כי בפעם היחידה שחצינו את האנדים זה היה בקישור, אז כאילו כשהגענו ל-5,000 מטר זה היה בקישור, השתמשנו עם הבלון חמצן שלך, אבל שאר הקטעים נניח שהתנהלו בסביבות ה-3,500 לכל היותר, 3,500 מטר, היו במעברים של טיפוס, 3.5, ירידה. והאוטו לא סופר. כאילו, האוטו... באמת? האוטו לא סופר? לרכבים אתה צריך לבוא אוטונומי ל-800 קילומטר, כלומר, אתה יכול לתדלק בבוקר, או יום לפני, יותר נכון, לפני שאתה מגיע לביבואק. איזה מתבצע? זה צריך להספיק, תחנות דלק. תחנות דלק אזרחיות.
אופנועים הם דואגים לך אני לא זוכר את הטווח של המכל, 150 קילומטר, אני לא זוכר בדיוק את המספר, אבל הם דואגים שיהיה תדלוק בשטח. מה חסר לכם בשביל לטפס עוד נניח 30 מקומות? עוד 30 עוד $1,000,000. 30 מקומות זה כבר מינוס 4. $2,000,000. לא, זה גם קצת מזל. קודם כל כסף, בשביל שכל השאר יהיה יותר טוב. כל השאר זה הכל. מה נתן כסף לקבוצות אחרות שהיה חסר לכם? בוא נתחיל בזה שאנחנו היינו היחידים שאני מכיר, אני לא ראיתי ואני לא יודע אם טל רעש וסתובב יותר, עוד זוג אנשים, נהג נווט שיוצאים מהאוטו ושמים אצבע על לנקות אותו. אז זה דבר ראשון. אז היינו מרוויחים הרבה מאוד שעות שינה, לא יודע כמה זה היה עוזר. אני לא, באופן אישי לא יכול להגיד שהפסדנו דקה על זה שהייתי עייף, אבל זה חשוב, כי זה יכול להיות גם אחרת. באותה מידה גם אתה יכול להיות קצת מסטול ולשבור את האוטו על איזה סלע גדול ולגמור את כל המרוץ. אז קודם כל זה. מעבר לזה, את האוטו עצמו, אתה יודע, אתה יכול להכין ברמה עוד יותר גבוהה. אנחנו יצאנו עם משהו רשום של 600,000 שקל. בתור אחד שיכול להשוות את זה, לעשות את זה על אופנוע, כשהייתי 13 שנה יותר צעיר, ואז היה לי מאוד מאוד קשה, זה היה סיוט, וגם אחרי זה לקח איזה חודש ככה, אתה יודע, להתאושש מהאצבעות הייתי מתעורר בבוקר עם אצבעות רדומות ועם כל מיני תופעות אחרות. לא יודע, לא היה קשה. הפיזית, הגוף עובד, שלא תחשבו שזה סקובידו, כל החגורה פה הרגשתי, אתה יודע, הרגשתי עצמי כי בסוף הדקר הזה, כאחד שהיה קצת במכון כושר ועשה טיפה, גם הרגליים עובדות, אבל אני הרגשתי בסדר, בלי לעשות גם הלל, אני לא חושב שעשית משהו לפני, זה בסדר. אז לקחים ומסקנות בשנה הבאה? במקרה עשינו רשימה כזאת אתמול, לא נעלה אתכם בהכל, אבל למדנו הרבה מאוד דברים, חלקם הם דברים טכניים, עשינו רשימה איך הרכב יכול בכל דבר כזה ואחר להיות מוכן ברמה יותר גבוהה. לקחים יש לנו גם, אתה יודע, בהתנהלות שלנו, החל מהתנהלות מול ספונסרים, מול תקשורת, הרבה דברים, חלקם קטנים, חלקם גדולים. לא יכול להיכנס לזה. מה? זה הצהרה שיש שנה הבאה. לא, אין הצהרות. תן תקציב, לא שנה הבאה, יהיה כל חודשיים. אנחנו נדלג ממקום למקום. לא, באמת. אז מה ההבדל בין דרך חמישי לזה? זה הבדל עצום, הבדל עצום. כל רלי שהוא רלי של שבוע, שעושים בו 3,000 קילומטר, אז בהכרח זה רלי שאתה, מבחינת כמות השעות שאתה מבלה באוטו, הוא טיפה יותר נמוך. מה זה טיפה? זה 2-3 פחות, לפחות, וזה עושה הבדל גדול, כי אתה מגיע בשלב כזה של היום, נניח במקום ב7 בממוצע, אתה מגיע ב4, ואז יש לך שעות אור לטפל, אפילו אם זה אתה בעצמך, באותו נועל, באוטו, ואז נגמר, בניחותא, ארוחת ערב, קצת על הניווט, מוקדם ללכת לישון. לא שזה דרך חמשי זה סקובידו, אבל 3 שעות הבדל האלה לפחות הם הבדל גדול בסוף. בדקר אתה נמצא בטירונות יחידה כזאת שאתה כל הזמן ברצף של דברים. אין לך זמן להיזכר מה היה אתמול ולחשוב על מה יהיה מחר. אתה כל הזמן ממלא משימות, סותם חורים זה היה רצף. אני רוצה להגיד לך שהוא היה בטירונות יותר קשה. ועוד בניוג עצמי. בנם היה קם ב4 בבוקר כדי להיכנס לשטח לחכות לאופנוען הראשון. היו נשים? היו מתחרות בקטגוריות האלה? על אלה שהיו באוהל עם מיל, אני לא אספר. לא עכשיו. היה לו קשה לגמור, אבל לא ניכנס לזה. אני מדבר על התחרות. כן, כן. היו נשים, הייתה אופנוענית אחת לפחות שאני זוכר, גם רוכבת טרקטורון אחת
שאני זוכר. שסיימו? סיימו שתיהן, נכון טל? חברת אופנוס. נהגות, אתה נהגת אחת, סיימה? בוודאות, שהיא דרך אגב, היא בטופ, המספר שלה היה 320, נדמה לי שהיא סיימה שנה שעברה מקום 20, השנה 29 למזלנו, אחרת עוד היו באים אלינו בטענות. מסעית, הייתה נהגת מסעית? לא, נכון? אבל נווטות היו הרבה נווטות דרך אגב. הייתה בגי אדומה. כן, כן, זאת אני מדבר, אליזבת פטיסי היא הרבה שנים. ואז יש מה להתערבב עם הצוותים האחרים, עם הצוותים המקצוענים, עם הצוותים האחרים, בכלל לשאול, לראות. אז זהו, בדרך המשי, אז נקקת איתה כבר, אז דיברנו עם חבר שלכם על עטיה, לא יודע, 3/4 שעה, וכן התערבבנו עם האחרים, גם עם אלה שבטופ, כי הכל יותר כזה קטן ומצומצם ויותר קרוב אחד לשני. פה לא ראינו אותם אפילו לא בהזנקות, כי הם זינקו תמיד בין 3/4 שעה לשעה לפנינו, אז אפילו לא יצא לנו להתערבב איתם, אבל כן התערבבנו עם אנשים שהם, אתה יודע, סביבנו בזינוקים, אז כן, אבל לא, אתה יודע, לא שיחות נפש. הלל, מה עם הרשימת חלפים באמת? אתה יכול לספר את הקושייה המעניינת הזאת, מה לוקחים? רגע, לפני זה. זה סודות. אנחנו... אין סודות. מה שרז מציע כאן זה בהחלט מתאים למקום הזה, אבל אם אנחנו לוקחים את כל האירוע הזה, זה אירוע שאנחנו עייפים כמעט כל הזמן. אנחנו הולכים לישון עייפים מאוד, וקמים עייפים, אף פעם אנחנו לא ממלאים את הספרים. האוכל שאנחנו אוכלים בדרך כלל זה משהו כזה בשביל למלא, כי צריך, זה לא בגלל שאנחנו רעבים ולא... הדינמיקה היא כזאת שכל הזמן לוקחים מהגוף, וכל הזמן הגוף קצת יותר עייף, יותר עייף, יותר עייף. זה משפיע על היכולת שלנו לתקשר אחד עם השני. אנחנו צריכים להביא את זה בחשבון בשביל שלא יקרו איזה שהם מצבים שבהם הרגישות שלנו עולה וההתייחסות שלנו אחד לשני מתקלקלת כתוצאה מהמצב הזה. אנחנו מודעים לזה כמעט כל הזמן. זה משהו שאם אני לא אומר אותו זה כאילו לא קיים, אני אומר לכם שזה קיים, זה ישנו, זה יושב לכל אחד מאיתנו בראש, מעבר לפה קצת כואב לך ושם קצת כואב לך כתוצאה מהחרדות, כתוצאה מהעומסים שיש על הגוף, על השרירים. אני בהחלט מסכים עם רז שלא נכנסנו למצבים שבהם לא היה לנו כושר ממש, אבל אני לא זוכר איזשהו קטע שהוא קשה, וזה לא משנה אם אנחנו צריכים לחפור, לפנות את עצמנו זה, שכמעט לא נגמר האוויר, כאשר הולכים עם משפלות ביד וחוזרים לרכב. הדברים האלה הם קשים, אנחנו שותים מה שאנחנו מוציאים פחות או יותר בהזעה, אבל זה הרבה פחות מדי ממה שהגוף צריך. אנחנו ממלאים את הכל בערב, כאשר אני חושב שכל המרוץ הזה לא עצרנו פעם אחת בשביל להשתין, ובסך הכל כל הזמן מחשבה על איך מסתדרים עם הגוף עצמו, איך הוא נושא אותנו לשבועיים ולא ליום אחד או יומיים. זה המבנה האנושי בתוך הסיפור הזה של הברזלים. לגבי השאלה של מה לקחנו, איך לקחנו, מה עשינו, אז אנחנו לקחנו על הרכב כמובן 3 ספרים שהיו איתנו קבוע. הייתה מחשבה אולי להוריד יום אחד ספר, והחלטנו להשאיר את 3 הספרים קבוע לאוטו. היה תקצוב בדלק שעשינו חשבון כמעט כל יום על כמה דלק, לא כמעט, כל יום, על כמה דלק אנחנו לוקחים, איך לא להישאר בסוף יום עם הרבה דלק ואיך לא לגמור את הדלק מטר לפני. על המשאית עצמה לקחנו עוד 9 גלגלים, גם MTR'ים וגם משלנים, MTR'ים לחולות והמשלנים. לא, אבל היה טוען. ועם זה הסתדרנו, למעשה לא היינו צריכים יותר מזה. לקחנו בערך עוד מעל, או בסביבות 1.5 טון חלקים נוספים שהם היו בארגזים ממוספרים, שידענו מה יש בכל ארגז. מה הצבתם משמעותית? מעט מאוד. קודם כל, מנוע, החלפנו סייפת פליטה שמזל שהיה לנו כי צריכים אותה. סביב הטורבו עוד כמה שטויות.
זה במנוע, ציריות, החלפנו 5 פעמים ציריות בכלל. תפוח הגה נשבר לנו תוך כדי נסיעה פעם אחת במקום רע שנגמר בסדר גמור. נפלי אחורי, בולמים, אנחנו החלפנו את הבולמים האחוריים קומפלט פעם אחת, לבולמים חדשים. איזה בולמים? אורם. על אותו קיול? הלל. ואני לא עושה פרסומת, אף אחד פה, אבל הם בולמים. על אותו קיול הם היו? החדשים והישנים? כן, כן, נשארנו על אותו קיול. בהתחלה הקשתי אותם טיפה, ואחרי זה הרצנו מחדש. משמשה גם נכנס. זה היה בסדר. נשבר לנו מוט פיתול קדמי, שאף אחד לא מבין איך זה קורה, אבל זה נשבר פשוט, והמשכנו בלי מוט פיתול, כי לא לקחתי איתי, לא קרה אף פעם שנשבר מוט פיתול. בתנאים הקיימים של המרוץ הזה כנראה יותר טוב בלי מוט. אני אמרתי גם לפני הראלי, בוא נגיד ככה, הנכון, כשאתה יוצא לראלי בינלאומי בכלל, זה אף פעם לא לנסוע ב-100%, כי יש לך מרתון, זה לא אירוע של 200 קילומטר פה, לא שבצאלים גם נכון כל הזמן 100%, אבל בראלי אתה צריך לנסוע נניח סתם מספר 80-85% כדי לא להגיע למגבלות ולסיים אותו על שטות. אני לא חושב שנסעתי, לא נהגתי אחרת מאשר אני נוהג פה בראלי מקומי. אני חושב שאני מכיר את עצמי ואני יודע שזה טוב לי להיות במקום הזה, כי אז אני הכי חד והכי ערני ובסופו של דבר גם הכי בטוח. ואני אומר לכם בוודאות, לא היה לנו פעם אחת, בראלים קודמים היו לנו כמעטים לא פעם ולא פעמיים, בראלי הזה לא היה לנו פעם אחת שנתקע לנו נשימה, אני טועה? לא היה פעם אחת שנתקע נשימה כי וואו, נוחתים ככה או תחת נדברה, או אתה יודע, או איזושהי טעות בבחירת ציר, וזה עבד בסדר. רוב הדיונות פה זה פשוט ערים שהם מכוסים בחול. זה לא דיונות על מישור שהתאספו במקרה. ולכן הדיונות האלה אין להם כיוון מסודר כמו שאנחנו מכירים במצרים או בסהרה באפריקה. אלה לא דיונות גבוהות, אבל אתה כל הזמן נכנס יוצא, והסכנה הגדולה שבאמת אתה לא יודע, כל רגע אתה לא יודע מה הולך לקרות. והרבה פעמים צריך לצאת מהאוטו, גם רז וגם אני, והרבה פעמים רק רז, והוא בוחר לעצמו איזשהו תוואי בין כל מיני נבלות ששוברות בצד שמה, ובמקרה אחד תכף רז יספר כי הוא מעניין במיוחד. אנחנו היינו האוף הכי מוזר, כאילו, במובן שלא ראו אף פעם אוטו כזה מכוער. לא, צהוב, הוא רצה להגיד צהוב. כל האסכולות שם, אתה יודע, מגיעים. מרובי גורדון כזה מול פטר אנסל, שזה שתי תפיסות שונות בלבל העליון וגם בלבל התחתון. אתה רואה שם רייזרים וקנאמים בקטע הזה של הבאגים. זה כלים שהם באמת קשה להם מאוד, כי הם 2x4 ובפשפש הזה מאוד קשה להם איך הרייזרים התמודדו שם? נורא בעיות. רחמנות, באמת, יש להם קשה. במשקל. יש להם שתי בעיות. יש להם בעיה אחת שהמהירות הסופית שלהם היא לא גבוהה, וזה גם בקטעי קישור בעייתי, כי אתה צריך לנסוע בטופ שלך כדי כל הזמן להיות בקצב שרוצים ממך. וגם בסטייג'ים עצמם, יש קטעים מהירים בסטייג'ים שזה מפריע. ובצד השני, בקטעים הטכניים של, בוא נגיד, בפשפש, אני ראיתי, יצא לי לגנוב איזה 5 דקות מול המסך שם בזה, אני מצטער שלא עזר לך באותו קטע ביורוספורט, שראו איזה רייזר שוואלה שם ג'קים ודוחף אבנים מתחת כי הוא טבע פשוט בפשפש בישר. לא אומר את זה לגנות הרייזר דווקא, גם קנאם יכל לשבת שם באותו זה, אבל זה בעייתי. והעליונות שלהם דווקא היא, אני חושב בדיונות, הכלים האלה, כשהקטע הוא מאוד מאוד טכני, אז עם הלחצי האוויר הנמוכים והצמיגים הרחבים והיחס הספק משקל, שם הם יכולים לככב. גם אתה, הקוקפיט הוא פתוח. אתה מרים אבק לעצמך, שאי אפשר, כאילו אתה ממש עף על עצמך. אבק זה נקודה
שלא נתקלים נניח ברלים שאין בהם מסעיות, הרוב הם כאלה. רק בסילקווי ובדקר יש מסעיות שהן מתערבבות גם בזינוקים יחד עם הרכבים. אז מרגע שזה קורה, והפעם הם השכילו לדחות את זה כאילו ליום השישי ואילך, אבל מרגע שאתה יחד עם המסעיות, אז זה קטסטרופה, כי כשאתה מגיע למסעית, כשאתה מהיר ממנה, מאוד מאוד קשה להיכנס כמו שאתה עושה ברכב, לאט, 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 שגם זה לא קל. בסנטינל הוא לא נותן לך לעבור? אתה צריך להיכנס לטווח הסנטינל. סנטינל בערך 200 מטר מזמזם לזה שלפניך, 150. כשאתה מחוץ לזה, כי האבק שלו הוא יותר מזה, אז זה בעיה. וגם לא כל אחד משתף פעולה. יש לי כל מיני סרטוני וידאו כאלה שאתם רואים את האנס בק, איזה אחד שהצליח את הדקר, הוא היה שני בו, אני לא יודע מה. איזה אחד יושב ככה על הכיסא שלו שם ולא מעניין אותו כלום, והוא לא זז, הרג אותנו איזה יום אחד. לגבי רק הקטע ההוא של העלייה בדיונות, שהלל מדבר עליו, אז זה קטע שהדיונות בו נראות לכאורה לא מהימות, וגם בסיפור דרך, גם בתיאור, זה לא אומרים לך שאתה הולך להגיע לאיזה משהו קטסטרופלי. עכשיו דרך אגב זה קרה, האופנוענים הם אלה שפותחים את הציר, אם הם הבינו שבדיונות נוסעים מפה לשם, אז הם נוסעים וכולם אחריהם. אז יכול להיות שהמארגנים התכוונו שניסע דווקא מכאן, שזה קטע נורמלי, אבל בסופו של דבר, אם הגענו לציר וכולם עליו, אף אחד לא יעיז עכשיו לעשות איזושהי קשת למקום אחר. אז הגענו לאיזשהו מקום, עלינו, דיונה קטנה, ירדנו, ואז כשנמצאים בשלב הזה של הלמעלה לפני שיורדים, זה תמיד המקום להסתכל מה קדימה. ואז אנחנו רואים בקדימה, רכב עומד פה, רכב עומד שם, ועוד איזה רכב עומד פה. בערך איזה 4 כאלה רכבים מפוזרים בתוואי של הדיונה שעולה למעלה. עכשיו אם זה אחד שעומד, אז בסדר, זה נורמלי, אבל כש4 עומדים, אז זה כבר מריח לא טוב, אז זה אומר שיש פה קושי. גם צופים דרך אגב, מילה אחר כך על הצופים. התחלנו לנסוע, וכשהתקרבנו יותר ויותר, פחות או יותר בחצי הגובה, גם הרגשנו דרך הגלגלים שזה לא כל כך פשוט פה לעלות למעלה, וגם ראינו, חוץ מה4 האלה, עוד קצת יותר קרוב, רואים עוד אחד פה תקוע, ואז עשינו איזושהי קשת ככה קטנה כדי לחנות את האוטו עם הפנים למטה, ויצאתי מהאוטו כי אמרתי וואלה, אני עכשיו לא הולך להיות פה סאקר כמו שיש פה עוד איזה 4-5 שפשוט לא ברור איך עולים. זה לא שיש נתיב אחד בחר לכאן ונתקע, השני בחר פה ונתקע. ואז הלכתי ברגל, יצאתי מהאוטו, הלכתי ברגל דרך העלייה שנראתה הכי טובה, ואני מתחיל לעלות, ופתאום אני רואה, כשאני עולה, אני רואה שיש פה איזה, בכלל לא ראינו את זה קודם, יש איזה כמו כיס כזה שנמצאת שם בגי של פטיסייה. אי אפשר לראות את זה. אתה בא, אתה נוסע, לכאורה משהו תמים, ופתאום אתה מוצא את עצמך באיזו ירידה תלולה. הבעיה היא שבירידה תלולה הזאת היא נשברת מיד ככה, ואז עלייה תלולה. והיא הייתה שם למטה בתחתית, מעליה היה איזה אופל, ככה הסמל שלו, יש לו איזה מנוע V8 7 ליטר, הוא תקוע מעליה, ואי אפשר, אתה יודע, פשוט, אני לא יודע איך הם יוצאים משם, כי זאתי לא יכולה לתמרן, הוא לא יכול לתמרן בלי ליפול עליה. אוקיי, אני ממשיך לעלות, אני רואה את שני אלה, אני אומר, הבנתי, אני ממשיך לעלות, האוסטרלי, רכב של דזרט וורייר, עוד, גם, אתה לא רואה את זה מלמטה, אתה עולה למעלה, פתאום אתה רואה עוד אחד תקוע בצד ימין, והגעתי עד למעלה. ומסעית בצד שמאל. נכון, ומסעית מהטובות, מאלה שמזנקות לפנינו, ואנחנו בכלל לא מריחים אותן, שפוכה על הדופן, על הצד, כמעט למעלה היא ב-90 מעלות, ומסעית אחרת רתומה אליה. עושים שם איזשהו חילוץ, בזווית העין, אני אפילו לא משקיע בהם זמן בשביל להסתכל. זהו, מסתכל, חוזר לאוטו, זה לוקח, ראיתי את הסרטון במקרה היום, איזה 6-7 דקות עד שחזרתי לאוטו. בינתיים מוצא את האוויר, נכון? בינתיים מוציא
אוויר, למרות שהיינו... כאילו היינו עם מעט אוויר, הוצאנו עוד אוויר. כן, היינו, לא יודע מה, 20? לא הגענו למספרים כאלה. רק שקטסטרופה, שתקועים... אתם מתאמים שטח של תבנית ביתית. נכון, אבל העניין הוא שזה בא, כזה דבר, כמה קילומטרים, ואז אתה עוד פעם לקשה. עכשיו תכניס אוויר, תוציא אוויר, תכניס אוויר, תוציא אוויר. עשינו את זה ביום השלישי או הרביעי, אחרי שלקח לנו בפעם הראשונה להכניס חזרה, להכניס זה היה 12 דקות, אמרנו זהו, דבר כזה יותר לא יהיה. אתה עומד כמו שמוק 12 דקות, נסענו, תפרנו את השטח נהדר, בסוף 12 דקות, אתה רואה את זה בלוח תוצאות, אתה מרגיש אידיוט. לא לקחת עם הבלונים האלה שמכניסים מהר? אז יש מה לשפר בעניין הזה, כן. לא לקחתם איתכם? לקחנו, אבל זה לא מספיק. כמה פידלוקים היו עוזרים לכם פה? אסור. אי אפשר. אסור. אבל אמרתם משהו גם עם הג'אנטים שיכול לפתור את הפריקות האלה. בסדר, נגיע, הלל אולי ידבר על הלל ידבר על הלקחים של האוויר ושל הג'אנטים, רק לגמור את הסיפור. בקיצור, אז חזרתי חזרה לאוטו ובחרתי איזשהו קו שנראה עליו אני רוצה לאמר. אגב, אני נשארתי באוטו. פה הוא היה חייב לראות לבד ולהחליט לבד, ובדיוק איפה הוא שם את הגלגל, כי באמת הרכבים שלא ראו אותם, הם היו בצדדים, אבל הם היו מטרים ואולי פחות ממש מהתוואי שהוא החליט לעלות. זהו, אז כדי לאסוף, הייתי עם הפנים למטה, כדי לעשות את הסיבוב הזה ולעלות, אז ביקשתי מאחד אני חושב שזה היה צ'יליאנים, פרואנים, אני כבר לא זוכר מה זה, פרואנים, כן, זה היה ביום לפני האחרון, שיזיז את האוטו שלו, כי הם חונים שם ומסתכלים על המשחקים שלנו בחול. זהו, בהתחלה חושב שאני רוצה לעזור לו, שאני צריך עזרה ממנו. קיצור, הזיז את האוטו ועשינו את הקשת הזאת. הקשת הזאת זה כולה הצלחתי להעביר מראשון לשני, להגיע לאיזה סלג בינוני כזה, ועכשיו לעלות בתוואי הזה שהוא בין הכיס הזה שנמצאים שני הרכבים לבין הכיס שנמצא האוסטרלי. בין לבין, מה שקרה, הגיע חזיר גזים הזה עם המסעית שעקפנו אותו בעמל רב קודם, זה שלא רצה לזוז, והוא באמת, הוא מדביק את הרגל והוא נוסע. אז כשהייתי בין השני כיסים האלה, הוא הגיע, עלה, ואז הוא ירד, איפה שהיו שני רכבים תקועים, הוא ירד בצד שלהם, וניסה לעלות, והמסעיות יש להם כושר מדהים לנסוע בדיונות עם הלחצים הנמוכים. הוא עלה, הגיע, הכיס הזה, הוא הגיע ממש מטר מהקצה של הכיס, וזהו, ונעמד. עכשיו תחשבו שהמפלצת הזאת עומדת פה, ושני הרכבים מתחתיו. הוא לא יכול לעשות כלום. הוא לא יכול אחורה, אין אחורה. אם הוא עושה אחורה, הוא יורד על האופל. שהאופל ירד על הבאגי. אין לי מושג איך הוציא את האוטו, כי אי אפשר, בלי שמושכים אותך במישהו, לא יודע, אין לי מושג מה קרה שם, זה מעניין. לא חיכית לראות? לא. תכף תבין. מה, אני הייתי מחכה לראות. כן, עד היום. בערב על המסכים. קיצר, המסעית ככה תקועה, והנווטים, הוא יושב, הנהג נשאר שם, יושב, והנווט והמכונאי שלו יוצאים החוצה ומסתכלים ומתכננים, ואנחנו עושים את הקשת, ועכשיו עולים, וזה עולים על איזשהו כמו שפוחת של חול, שפה זה הכיס הזה ושם הכיס ההוא, עולים, ועוד יש כאלה דברים, והמנוע מצליח להגיע לסרד הבינוני, ואז מתחילים לעלות, והוא יורד בטורים, עד אתה יודע, כמעט עד לרגע שצריך להוריד הילוך, ואני צועק תן לי, אתה יודע, רק שלא התקע אותי פה על 100 הסרד האלה ואני תקוע כמוהם, ואנחנו נוסעים, עולים, ובינתיים, והנתיב הוא נתיב של 3-4 מטר רוחב, אין פה שמאלה זה הכיס ההוא, ימינה זה הכיס הזה, אנחנו עולים, מגיעים, והמסעית פה תקועה ממש ליד, והשניים, הנהג והנווט, ואני כזה שמוק שלא הפעלתי את המצלמה הייתה לנו מצלמה כל הזמן שמצלמת. שכחתי כשאני נכנס לאוטו להפעיל אותה עוד פעם. ואנחנו עולים, והנווט והאלה שם המהנדסים, מאיפה המסעית תזוז, ואין לעזוב פה את הרגל. אני עולה, והם עומדים לי על השביל, ואני עולה, ואז הם בשנייה האחרונה קופצים, כדי שאני לא אדרוס אותם. ועולים, ומגיעים למעלה, ואסור לעזוב עוד פעם. אני אומר לכם, הגעתי פשוט למעלה, ואז המסעית, שרצתה למשוך את המסעית ההפוכה,
התחילה תנועה, והכבל בדיוק מתחיל לעלות. רצועה לרצועה לרצועה. ושני אלה שמכוונים תופסים את הראש? צועקים, תעצרו, ואין לעצור, לא עוצרים. הכנסנו את השני גלגלים הקדמיים מעל הכבל שמתחיל להימתח. אני לא יודע כבר מה היה אחרי זה, עברנו גם עם האחוריים. וזהו, ונשמנו. עכשיו תבינו שקטע כזה, זה להצליח או לא להצליח, זה בסוף מתבטא בלפחות שעה, וברגע שהצלחנו את הקטע הזה, זה גם מתבטא בתוצאות של אותו יום, כן. סיימנו את היום הזה, זה הספיישל הכי טוב שהיה לנו, שסיימנו אותו במקום 23. זהו. כל הכבוד.